שידור הלייב של פאוור פאוורייד לקראת המרתון שמתקיים בעוד ארבעה ימים. פאוור פאוורייד סידרו לנו ערב עם לא מעט מידע שיועיל לכם רגע לפני שמזנקים למרוץ. יהיו איתנו בהמשך הסטנדאפיסט, אמירם טובים שמתכונן למרתון הראשון שלו, וגם מולי אפשטיין, הפיזיולוג והמנהל המדעי של הוועד האולימפי, שירצה לנו על שינה ומקצבים ביולוגיים. אבל לפני שנתחיל, גם אני הכנתי לכם כמה המלצות לקראת המרוץ. האם הספורט הוא חלק בלתי נפרד מאורח החיים שלכם? מתאמנות, מתאמנים בכל הזדמנות. אתם מסיימים אימון וכבר מחכים לאימון הבא? אם נרשמתם למרתון, כנראה שעניתם כן לכל השאלות. השנה האחרונה טלטלה את העולם. כמעט כל אוכלוסייתו נאלצה לשנות את הרגליה ולהסתגל למציאות שונה. גם אנו, העוסקים בספורט באופן קבוע, נאלצנו להתאים עצמנו למציאות החדשה. הספורט הקבוצתי והאימונים הקבוצתיים נפגעו. האירועים ההמוניים טרם שבו למסלולם המוכר, אך אנו, חובבי שגרת העיסוק בספורט, הצלחנו לנתב דרכנו וזכינו לשותפות ושותפים חדשים רבים בתחום הכושר האישי והריצה. תקופות הסגר ומגבלות התנועה עזרו לנו לבצע אתחול מחדש להרגלנו, לחשוב על מגוון פעילויותינו ולנתב דרכים חדשות. הרגלים ניתן לשנות, את הפיזיולוגיה של הגוף האדם קצת פחות, ולכן אנו צריכים להמשיך ולתמוך בפעילויות הספורט שסיגלנו לעצמנו על מנת לסייע לגוף להתפתח ולתמוך בפעילותו לאורך זמן, הן במהלך האימונים והן ביניהם. לראשונה, אנו מקיימים את מרתון תל אביב בגרסה דיגיטלית. המוטו הוא, כולנו רצים יחד וכל אחד ואחת לחוד. כולנו נרוץ יחד באותו היום ובאותה השעה עם חולצת המרוץ ומספר החזה האישי. ונהיה חלק מחג המרתון. אז מהו בעצם מרוץ דיגיטלי? אנו מתכננים את מסלול הריצה לפי, המקצב, לפי המקצה אליו נרשמתם, כשהמסלול יכול להיות בכל מקום בו תבחרו, ליד ביתכם, סמוך לעבודה או במיקום האהוב או מעניין. המרוץ השנה אינו תחרותי, לא תהיה הכרזה על מקומות שלישי, שני וראשון, אך תוצאתכם היא רשמית ואישית. הורידו את יישומון המרוץ, ובו תמצאו שידור לייב של טקס הזינוק, מדידת מסלול הריצה של מרחק וזמן, פלייליסטים שווים לריצה ותעודת סיום רשמית למסיימים. ניתן לרוץ עם קבוצת הריצה שלכם או עם חברים, וגם לבד בשקט שלכם. בסוף המרוץ יוכלו חבריכם או משפחתכם להעניק לכם את מדליית המרוץ שמחכה בערכה, ותוכלו לשתף את תעודת הסיום האישית. ועתה מספר טיפים לקראת האירוע. הכינו את מסלול הריצה כך שישרת אתכם לפי צורכיכם עם מקורות שתייה כמו משקאות איזוטונים, מים ווירזיות, ג'לים וחטיפים. זו הזדמנות מצוינת לגייס את המשפחה והחברים לסייע בתחנות רענון אלו לאורך מסלול ריצתכם. אם לא גייסתם חברים, תוכלו לעשות סיבוב מקדים ברכב ולהטמין מקורות אלו לאורך המסלול. נא זכרו לזרוק את כל האשפה לפחים בדרך ולשמור על מסלולי הריצה נקיים. אם בחרתם בשטח עירוני, מומלץ לתכנן מסלול שבו כמה שפחות חציות כבישים ורמזורים. זכרו, הכבישים אינם סגורים. אנא הקפידו על בטיחותכם גם במסלולים פתוחים, אך בעיקר בחציית כבישים או בריצה בקרבתם. את המסלול ניתן לתכנן את מזג האוויר לו. נא התעדכנו בתחזית הרלוונטית ליום המרוץ ולשעת המרוץ והערכו בהתאם, הן מבחינת לבוש בזמן הריצה ולבוש להחלפה בסיומה, והן מבחינת תזונה ושתייה, ובעיקר כמות מספקת של משקה איזוטוני ומים. ביום שלפני הריצה הרבו בשתיית מים ואיכלו פחמימות. בארוחת הערב הוסיפו לפחמימות גם מנת חלבון. אל תצרכו כמות מוגזמת של פחמימות כדי למנוע תחושת כבדות בבוקר הריצה. בבוקר התחרות, בין שלוש שעות לשעה לפני הזינוק, איחלו ארוחה קלה המורכבת מפחמימות וחלבונים והימנעו משומנים. כחצי שעה לפני הזינוק, איחלו פרי, ושתו משקי איזוטוני או מים. לדוגמה, משקי פאוורייד הוא מקור אנרגיה הנובע משני סוגי פחמימות לטובת אספקה ושחרור מתמשך של אנרגיה זמינה לפעילות. ספורטאיות וספורטאים העוסקים בפעילות אירובית ממושכת או פעילות ספורטיבית עצימה כגון ריצות ארוכות, טריאטלון, שחייה, קרוספיט, מי שאמר טיפוס, נינג'ה, כבר מכירים את יתרונות המשקה. באמצעות שילוב רכיבים אופטימלי, פורמולת פאור-אייד מסייעת בספיגת נוזלים מהירה במהלך הפעילות. אם תכננתם להתחרות בלבוש מסוים, השמישו אותו מספר ימים לפני התחרות כדי לוודא נוחות והתאמה, ובעיקר נעליים, מכנסיים וגרביים. ריצה בנעליים חדשות לראשונה ביום התחרות עלולה לגרום לשפשופים ושלפוחיות, ולכן התנסו איתן במספר ריצות קצרות לפני התחרות. בסיום התחרות, הקפידו לשתות ולהשלים נוזלים כדי למנוע התייבשות, בין אם מדובר ביום קר או ביום חם. משקה איזוטוני התורם להתאוששות מהירה והשלמת חוסרים. פאוורייד משקה ספורט איזוטוני מכיל ריכוז אידיאלי של מלחים וסוכרים התורמים להשבת האנרגיה לגוף ומניעת התייבשות, תשישות ועייפות. בין אם מדובר באימון או בתחרות, אתם זקוקים לאנרגיה זמינה מתחילת הפעילות, בכל משחה וגם לאחר סיומה. היא צריכה להיות זמינה עבורכם כבר בתחילת התחרות או האימון, במהלכם ובסיומם. שתיית פאור רייט במהלך הפעילות מאפשרת השבת נוזלים ומלחים שהגוף איבד בזמן הפעילות, וכך נשמר תפקודו התקין של השריר בעת מאמץ. עד כאן ההמלצות, ועכשיו הפיזיולוג והמנהל המדעי של הוועד האולימפי בישראל ירצה לנו הערב על עולמה הקסום של השינה ועל מקצבים ביולוגיים נוספים. ערב טוב מולי! ערב טוב יובל, תודה רבה, שלום לכל מי שהצטרף אלינו, כל הארצות והארצים, ואנחנו באמת היום בשיעור על שינה ושעונים ביולוגיים, אבל לפני שאנחנו ככה נצלול לתוך העולם הקסום הזה של השינה, אני חייב לומר משפט אחד שהוא ככה צריך להישמר ולהיזכר אצלכם, זה הנושא הזה של שינה היא לא זכות, זאת אומרת זה לא פריבילגיה. היא צורך, צורך אמיתי, צורך ביולוגי, ובכדי להסביר את העניין הזה, אז אפשר ככה להסתכל פה על השקף ולראות שללא חמצן, ברור שאנחנו לא יכולים לחיות, אותו דבר גם ללא נוזלים, ללא מים, אנחנו לא יכולים לחיות, לחיות ללא מזון, וגם ללא שינה. וכשבדקו אה, במה קורה כשמונעים שינה לגמרי, זה, היה זה מחקרים בעבר שעשו על חיות מעבדה. למשל בחולדות, אנחנו יודעים שבין אחרי 11 עד 14 ימים, אם מונעים שינה מבעל החיים הזה, אה, סופו למות. והסיבה למוות אה, הזה, בגלל ההיעדר שינה הארוך כל כך, זה יש כמה תיאוריות. אחת מהן מדברת על איזו היווצרות של... אה, חומרים בתוך המיטוכונדריה, בתוך התאים עצמם, כל מיני תרכובות חמצניות שגורמות לנזקים ולמוות של התאים. בסופו של דבר, הדבר האחרון שקורה זה היפותרמיה, כלומר, חוסר יכולת לווסת את טמפרטורת הגוף, ובעל החיים פשוט מת בגלל הסיפור הזה. זה אולי גם, בטח אתם מכירים את העניין הזה שלפעמים אומרים, וואי, נורא קר לי, יכול להיות שלא, אולי, לא, אולי אני עייף, אולי לא ישנתי מספיק. הקשר הזה שבין חוסר שינה לבין היכולת של אביסות של הטמפרטורה, כנראה קשור לאותו מנגנון שעכשיו סיפרתי עליו. אז בואו נראה קודם כל מהי שינה. דבר ראשון, זה מצב פיזיולוגי. שינה, זה חלק מהפיזיולוגי שלנו, השינה היא מצב הפיך, מצב מחזורי, מצב הפיך, כלומר אנחנו נכנסים ויוצאים משינה, עוברים מערות לשינה ולהפך. ומבחינה מחזורית, זאת אומרת, השינה מאורגנת, כמו שנראה עוד מעט, במחזורים, במחזורי שינה. הדבר הזה חוזר על עצמו בסדר מאוד מאוד מוגדר. תכף אנחנו נסביר על העניין הזה. דבר נוסף זה שבמהלך השינה, כמובן שאנחנו פחות רגישים לגירויים. אנחנו פחות שומעים, מסננים יותר את הקולות, כמובן הנושא של חשיפה לכל גירוי אחר. אנחנו נמצאים כאילו באיזשהו עולם אחר, בתוך עולם השינה. דבר נוסף זה הנושא של התודעה שלנו, כמובן שאנחנו נמצאים במצב תודעתי אחר, אבל צריך להדגיש שזה לא היפנוזה, שינה והיפנוזה זה שני דברים שונים לחלוטין, למרות שאנחנו נמצאים במצב תודעתי שונה, כמובן בשינה בהשוואה למצב של ערות. מבחינת ההיסטוריה של השינה והסקרנות שבתוך הדבר הזה שנקרא שינה, בעבר זה מאוד סקרן את האנשים שחקרו את התהליך הזה, למשל היו... היוונים הקדמונים. הם חשבו ששינה זה משהו שגורם לניתוק בין המוח לבין הגוף, חשבו שיש איזה שהם גזים שעולים מתוך מערכת העיכול ויוצרים איזשהו מין מיסוך וניתוק. זה היה בעיקר דיברו על ניתוק, כי ראו שבן אדם מתנתק בעצם מההוויה, מהערנות, מהקשר עם הסביבה. שינה, אנחנו יודעים היום שמאופיינת בכל מיני גלי מוח. זאת אומרת, יש רישום שונה של גלי מוח בין כשאנחנו ערים לבין כשאנחנו ישנים, ואפשר לפי גלי המוח גם לדעת איזה סוג שינה אנחנו נמצאים, האם זו שינה שטחית, האם זו שנת חלום, האם זו שינה עמוקה, ואנחנו מכירים, בטח שמעתם את זה לא פעם, שאנחנו מבלים בשינה משהו כמו שליש מהחיים. שליש מהחיים אנחנו מבלים במצב של שינה, כמובן שזה משתנה. בין תקופה שאנחנו תינוקות לבין לאחר מכן בגילאים יותר מבוגרים, אבל זה הממוצע. אם נסתכל קצת על העולם של בעלי החיים ונשווה את בעלי החיים לשנה שלנו, אז כמעט כל בעלי החיים ישנים, אנחנו יודעים יותר על, על יונקים, על עופות, אולי קצת פחות על הנושא של זוחלים, אבל יש דפוסי שינה. נתתי פה דוגמה של שני בעלי חיים מאוד מעניינים, בעיקר הדולפינים, שזו חיה, בעל חיים מאוד אינטליגנטי, ובעוד שאנחנו ישנים בכל המוח, אם נמדוד את גלי המוח אצלנו כשאנחנו ישנים, אנחנו נראה שכל המוח נמצא במצב של שינה. אצל דולפינים, מה שקורה, הם ישנים בחצי מוח. זאת אומרת, אונה אחת ישנה, האונה השנייה ערה, ולאחר מכן הם מחליפים. זה משהו מאוד מאוד מעניין באבולוציה. של בעל החיים הזה, למרות שהוא היה צריך להתנהג מבחינת הסולם האבולוציוני יותר קרוב לבעלי חיים אינטליגנטים אה, כמונו. אה, אם מסתכלים על תפקידים של השינה, אז בגדול זה שלושה תפקידים עיקריים. קודם כל, ארגון של הזיכרונות, לסדר לנו במוח את כל החוויות שלנו, את הזיכרונות, לשמר אותם, אנחנו יודעים, יש טווח ארוך, יש טווח קצר, השינה מאוד חשובה לעניין הזה. הרבה פעמים גם במצבי עייפות זה גורם לירידה בזיכרון, אנחנו פחות, זוכרים פחות טוב. נושא של מטאבוליטים, כלומר תוצרי פירוק שנוצרים לנו בגוף ונמצאים במוח, בזמן השינה אנחנו יודעים לפנות את אותם חומרים רעילים, כמובן שומר על בריאות המוח, ובכלל הנושא של תחזוקת התא. כלומר, השינה חשובה מאוד לבריאות של התאים, אנחנו מורכבים כולנו מתאים, מרקמות, מאיברים, ממערכות, התא זה היחידה הבסיסית ביותר, ולכן שינה חשובה מאוד גם לחיסוניות, לשמירה על מערכת החיסון. מבחינת השינה, אפשר לחלק אותה לשני סוגים עיקריים. יש מה שנקרא שנת חלום, זה השלב בשינה שבו אנחנו חולמים. ויש את השינה שמוגדרת כלא שנת חלום. זאת אומרת, זו החלוקה, שנת החלום נקראת רם, R-E-M, -E כן, ממש כמו השם של הלהקה, שהראשי תיבות, זה Rapid Eye Movement, כלומר תנועת עיניים מהירה. למה? כי בזמן החלום העיניים שלנו זזות ימינה ושמאלה במהירות מאוד גדולה. אפשר לראות את זה על תינוקות שישנים, אפשר לראות את זה על בעלי חיים, ממש את השלב הזה של החלימה. השלב שהוא לא חלום, בעצם זה כל השינה האחרת, ותכף נראה איך זה מאורגן במהלך הלילה. אז הנה, ככה לא להיבהל מתוך הציור הזה, זה מבנה השינה. מה שאנחנו רואים למעלה זה דבר שנקרא היפנוגרם. זאת אומרת, רישום של השינה במהלך הלילה. ואפשר לראות שיש פה כמה שלבים, אנחנו נעבור עליהם ככה בקצרה. השלב הראשון זה שלב שאנחנו עוברים ממצב של עירות לשינה. זה קורה בתחילת הלילה כמובן, אלה, ואם אנחנו מתעוררים באמצע הלילה וצריכים לחזור לישון. אבל בדרך כלל, אם אנחנו שינה רציפה, זה קורה פעם אחת כשאנחנו עוברים מערות לשינה. זה שלב מאוד מעניין, ובטח אתם, עכשיו אני אספר לכם ככה כמה דברים שקורים, ואתם, כל אחד בטוח זה קרה לו, ועכשיו הוא ידע לפרש או להבין את התגובות האלה. למשל, יש... שלב שנקרא הזיות היפנוגוגיות, זה כאילו מין כל מיני מחשבות לא מסודרות, זה לא חלום, זה סוג של מחשבות שרצים, שרצות לנו במוח, זה שלב שאם למשל הטלפון יצלצל ואנחנו נמצאים בו, זה יכול לקרות בין דקה לחמש דקות ראשונות שאנחנו נכנסים למיטה. בדיוק יהיה לנו טלפון, אנחנו נענה, והצד השני יבין שאנחנו כבר ישנים ואנחנו נגיד, אה, לא, לא, לא כאילו, לא, לא ישנתי, לא, לא, זה בסדר, זה בדיוק השלב הזה, ויש עוד שלב, שאתם לפעמים מרגישים שאתם נופלים, כאילו הוא פתאום נופלת לכם היד או נופלת הרגל. למה? כי אנחנו עוברים ממצב של להחזיק את השרירים שלנו באיזה טונוס, במתח, למצב של הרפייה. הכניסה לשינה מלווה בהרפייה, ואז פתאום מרגישים כאילו אנחנו נופלים. אז זה החלק הראשון. אחרי זה יש לנו שלב 2, זה שינה מאוד שטחית, אפשר להעיר אותנו בקלות בשלב הזה, ואז נכנסים לתוך שלבים 3 ו-4. אלה שלבים של שינה עמוקה, זו שינה מאוד מאוד עמוקה, היא קורית בעיקר בחצי הראשון של הלילה. ולמה היא נקראת שינה עמוקה, או איך היא נמדדת מעבר לגלי המוח? צריך להפעיל הרבה יותר רעש כדי להעיר אותנו. אם בשינה השטחית מספיק רעש יחסית בעוצמה נמוכה, אז בחלק של השינה העמוקה צריך הרבה רעש בכדי להעיר אותנו. זה, זה קורה בעיקר בשעה שתיים לפנות בוקר שלוש. מה, זה, מה קורה בשעות האלה? הרבה פעמים זה פריצות לבתים, הגנבים יודעים מתי אנחנו נמצאים בשינה עמוקה מאוד, לא שומעים כלום, וזה מוכר היטב, אז זה בחצי הראשון של הלילה. ועוד דבר שאני רוצה להראות לכם פה זה שנת החלום, שעוברים עליה אחרי שעוברים את השלבים של 2, 3 ו-4, חוזרים ל-2, ואז נכנסים לשנת חלום. החלקים השחורים שאתם רואים שם בעקומות למעלה זו שנת החלום. בכל פעם יש לנו מחזורי שינה. אפשר לראות שם בצד, כל מחזור שינה שבנוי מהשלבים שתיארתי, הוא בערך משהו כמו 90 דקות, שעה וחצי. בערך משחק כדורגל בלי המחצית. זה מחזור שינה. כלומר, אם אדם ישן 7 שעות וחצי בלילה, זאת אומרת שהוא חווה חמישה מחזורי שינה, בכל סוף מחזור שינה יש את שנת החלום. שנת החלום בתחילת הלילה היא קצרה, היא תהיה בת כמה דקות. ככל שנתקרב לבוקר, החלק של החלום הולך וגדל והחלק של השינה העמוקה יורד. כלומר, לפנות בוקר אנחנו יכולים להגיע למצב של חלום של 30, של 40 דקות, זאת אומרת, ממש פרק שלם בסדרה, וזה מה שקורה מבחינת החלום. ואנחנו תמיד חולמים, כל לילה, לא בטוח שאנחנו זוכרים, אלא אם כן נקיץ תוך כדי החלום, או אם נתעורר פתאום ונרשום את החלום, או נקליט אותו, ואז נזכור, כי בבוקר אנחנו בדרך כלל לא זוכרים כלום. אה, נעבור לעניין הנוסף שאנחנו רוצים לדבר אחרי שלמדנו את מבנה השינה, ועל מחזורי השינה, ועל האורך שלהם, שהוא שעה וחצי, כאמור, נעבור לממדי השינה. אלה הדברים החשובים ביותר בנושא של השינה, זה המשך שלה, נדבר אחר כך כמה צריך לישון, כמה מומלץ. נושא של איכות השינה, זאת אומרת לא רק הזמן, אלא גם הטיב של השינה. נושא של סדירות השינה, לראות שהשינה היא באמת סדירה ולא מופרעת על ידי כל מיני הפרעות למיניהן. התזמון של השינה, ועל זה אנחנו נתמקד, כי זו נקודה מאוד חשובה. מתי ללכת לישון? האם את השבע שעות שלי אני יכול לישון? בין עשר בלילה לחמש בבוקר, או גם אני יכול ללכת לישון מארבע לפנות בוקר עד אחת עשרה, וזה תהיינה אותן שבע שעות עם אותה איכות. ספוילר? לא. נוכחות הפרעת שינה, הפרעות שינה שמפריעות לנו לישון. ההפרעה בין הנפוצות ביותר זו תופעה שנקראת דום נשימה בשינה. היא קורית הרבה אצל אנשים בעלי עודף משקל, יש כאלה עם איזה מבנה אנטומי במערכת הנשימה באף, בגרון, בלוע, תופעה מאוד מסוכנת ויש לה קשר ושכיחות לכל מיני מחלות. מבחינת המשך והאיכות של השינה, בגדול ממש המלצה כוללת זה שבע שעות שינה בלילה. דרך אגב, רק אחרי, בצבא תמיד היה שש שעות מטכליות, רק לאחרונה זה השתנה אחרי... שנים של מחקר, זה הפך להיות שבע שעות בלילה. זאת אומרת, לקח uh, לצבא הרבה מאוד זמן להבין את זה, אבל שבע שעות זה משהו הממוצע. Uh, כמובן שאנחנו נעים פה על איזה סוג של תנודתיות, יש כאלה שצריכים פחות, יש כאלה שצריכים יותר. אנחנו מכירים סיפורים קיצוניים, שכאלה שמספיק להם ארבע שעות בלילה. אני זוכר תמיד שהיו אומרים על uh, שמעון פרס, זיכרונו נכון לברכה, שהוא מספיק עוד לו שלוש-ארבע שעות בלילה, והיה מתפקד מעולה. יכול להיות, אבל הרוב שלנו uh, זה סביב השבע שעות. אנחנו יודעים גם שאורח החיים המודרני קיצר לנו שעות השינה. אנחנו ישנים פחות, אנחנו מגורים יותר, מוסכים יותר, וממש רואים את המספרים האלה, אנחנו ישנים פחות ופחות, וזה פחות טוב כמובן, כי אנחנו רואים שמחסור בשעות שינה גורם להתפתחות של מחלות כרוניות. זה דבר שהוא בדוק, ידוע, מחלות של לב, מחלות של כלי דם, מחלות מטבוליות. ומחלות אחרות בגלל חוסר שינה כרוני. זה לא שאם לא ישנתי איזה לילה אחד או ישנתי לילה אחד פחות טוב, אני מדבר פה על משהו כרוני מצטבר, על לישון פחות ממה שהביולוגיה שלנו מכתיבה לנו ומה שאנחנו צריכים. מבחינת המשך, דיברנו על שבע שעות בלילה, אבל במעגל החיים זה משתנה. תינוקות ישנים המון, אנשים מבוגרים ישנים פחות וישנים פחות טוב, אבל הממוצע הוא, כמו שאמרתי, בסך כל שליש מהחיים אנחנו מבלים בשינה. לגבי ביצועים גופניים, אנחנו יודעים שהשינה היא ממש מרכיב חשוב מאוד לספורט, לביצועים גופניים. ראינו שלבריאות זה ברור, אבל לספורט, כי היא חשובה מאוד להתאוששות. איזה התאוששות? התאוששות מטאבולית, זאת אומרת לשקם את הרקמות, את מאגרי האנרגיה. והתאוששות עצבית, זאת אומרת של מערכת העצבים המרכזית, של המוח. דיברנו קודם לכן על הנושא הזה של הזיכרונות. וכשאנחנו מטפלים בספורטאים, ספורטאי הישג, אנחנו שמים בראש הפירמידה הזאת את הנושא של תזונה נכונה ושל שינה נכונה. אחר כך באים כל שאר הדברים האחרים, נושא של תוספי תזונה, נושא של מסאז'ים, גרבי לחץ. אמבטיות, חום, קור וכל הדברים האלה, זה לא יעבוד אם אנחנו נפקשש בקטע של התזונה והשינה. השינה היא קריטית. לגבי ספורטאים, אנחנו ממליצים לישון משהו כמו 8-9 שעות בלילה, אבל בגדול ממליצים להם, זה ממש כזה מספר שהם צריכים לנסות להגיע אליו, 60 שעות בשבוע. זאת אומרת, אם אני מתרגם את זה לשבעה ימים, זה יוצא שמונה שעות וחצי בכל יום, שישים שעות בשבוע, זה המדד לספורטאים. ראינו, למרות שספורטאים, בוא נאמר, מודעים, אבל כמו שאמרתי, גם מאוד מוסכים, בייחוד בני הנוער של היום, ומחקרים שנעשו במכון וינגט, במרכז לרפואת ספורט ולמחקר, ראו במעקבים, פשוט עשו ניטור של שינה, מוניטורינג. לאותם ספורטאים וראו שהם ישנים פחות מדי ויש לזה קשר אחר כך גם לנושא של יכולת האימון, המוכנות לאימון וגם לנושא של פציעות. אז כמו שאנחנו הזכרתי קודם, הנושא של מצד אחד תזונה, מצד שני שינה יבטיח לנו אה, התאוששות מיטבית, השאר אחר כך. ויש פה קשת שלמה של דברים, של יכולות גופניות אה, שמושפעות מהנושא הזה של השינה. דיברנו על התאוששות בוודאי, זה בראש ובראשונה, אבל גם מרכיבים אירוביים, מטאבוליים, גם נושא של מהירות תגובה וכדומה. זאת אומרת, המון פונקציות גופניות מושפעות מהשינה, ולכן מאוד מאוד חשוב להקפיד על הסדירות שלה ועל המשך שלה ועל האיכות שלה. אנחנו יודעים גם את הקשר בין שינה לבין מערכת החיסון, כל אחד מכיר את זה, כשהוא חולה, כשאנחנו חולים אנחנו יותר ישנוניים, אנחנו ישנים יותר. למה זה קורה? כי משתחררים חומרים דלקתיים שהם משרים שינה. זאת אומרת, גורמים לנו להיות לישון, להיות עייפים, להיות ישנוניים. מצד שני, הזכרנו קודם שחסך בשנה מחסור בשעות שינה, יגרום לירידה במערכת החיסון, ואז זה יכול לחשוף אותנו למחלות. אז עוד פעם, הנושא הזה של חשיבות השינה לתפקוד הבריא שלנו. וכל מי שעוסק בספורט, אז אתם יודעים בוודאי ש... לעסוק בספורט, קודם כל צריכים להיות בריאים. רק על הבסיס של גוף בריא אפשר להתחיל להעמיס ולהתאמן ואז גם להתאושש כמו שצריך, אחרת זה מוביל לכיוונים לא טובים. מבחינת התזמון של השנה, אמרתי לכם שזה עניין אה, מאוד משמעותי ודי אה, קריטי, וזה מה שנקרא בקרה צירקדיאנית. מה זאת אומרת בקרה צירקדיאנית? זה מחזור של 24 שעות. תראו, קודם כל המילה צירקדיאן לקוחה מספרדית והמשמעות שלה היא כמעט יממה. למה? כי השעון הביולוגי שלנו הוא לא בדיוק של 24 שעות. השעון הביולוגי שלנו הוא של יותר מ-24 שעות, 24 נקודה משהו, ואנחנו צריכים לאפס אותו כל יום ל-24 שעות שנקבעו. אנחנו טיפוסים שחיים ביום, ישנים בלילה ומושפעים מאוד מאור היום. כמובן שהיום זה כבר פחות משמעותי בעבר שלא הייתה תאורה חיצונית. אז היינו מתנהגים לפי היום והלילה, גם בהתאם לאורך של היום והלילה בעונות השנה. עכשיו, הכל מלאכותי, אפשר לייצר או אפשר לעשות חושך, ולכן עדיין אנחנו צריכים להקפיד על המקצבים. ואיך אנחנו, מתי אנחנו צריכים לישון? מה זה התזמון האידיאלי? התזמון האידיאלי, ואני לא מדבר כרגע על שעות, האם ללכת ב-10, ב-11, ב-12 או ב-9. אני מדבר על הפיזיולוגיה של הגוף, ויש מה שנקרא עקומת הטמפרטורה. הטמפרטורה של הגוף שלנו, ועכשיו אתם כולכם נתקלים כל יום במדידה של הטמפרטורה, ו... אז זה לא קבוע כל היום, ה 365 הזה. אלא אם כן התחומים האלה, הטרמומטורים של הזה, מחויילים לאותה טמפרטורה, וזה כבר סיפור אחר. אנחנו, הטמפרטורה של הגוף שלנו משתנה בהתאם לשעות היממה. למשל, לפנות בוקר אנחנו בשפל של טמפרטורה, ממש השפל של הטמפרטורה ב-4-5 בבוקר. לקראת העקיצה היא מתחילה לעלות, יש לנו פיק ראשון בסביבות בין 10 ל-12 בצהריים, ואחרי זה זה מתחיל לטפס עוד ועוד, בסביבות השעה 6, 5, 6, 7, הטמפרטורה שלנו נמצאת בשיאה. זה גם מסביר לכם את העניין שכשחולים, אז אומרים תמיד, נגיד, הם מודדים חום בבוקר, ואז אומרים, אה, בוא נחכה לערב, נראה מה יהיה בערב אם, אם לא יעלה החום. זה קשור לעקומת הטמפרטורה היומית. מה עוד קשור? זה היכולת הביצועית שלנו. אנחנו נמצאים בשיאנו. מבחינה ספורטיבית, גופנית, בשעות האלה של לפנות ערב. במשחקים אולימפיים עשו גם מחקר, ראו שהתוצאות בשחייה, למשל, של תחרויות הערב, הן הרבה יותר מהירות משל תחרויות הבוקר. גם כשהגמרים היו בבוקר, כמו למשל שהיה בבייג'ין, וכמו שיהיה בטוקיו, ככה אה, אני מקווה. אה, כי עקומת הטמפרטורה היא משתנה. ואנחנו צריכים ללכת לישון כשהטמפרטורה של הגוף מתחילה לצנוח, מתחילה לרדת. אצל כל אחד זה קורה קצת אחרת, זה חלון קצת שונה. אבל בדרך כלל סבועות השעה, 10-11 בלילה מתחילה לרדת טמפרטורת הגוף, מגיעה לשפל, אמרנו לפנות בוקר, וזה החלק שאנחנו צריכים לישון בו, על הזרוע היורדת של עקומת הטמפרטורה. אם אנחנו נישן בשעות אחרות של היום על הזרוע העולה, זה לא אותה שינה. המחזוריות הביולוגית שלנו עלולה פשוט להיפגע. ומה זה מחזוריות ביולוגית? אם אנחנו לוקחים, או שעון ביולוגי, בטח שמעתם את המושג הזה, אז אם אנחנו מסתכלים על ה... היממה, 24 שעות, ומסתכלים לאורך כל היממה, מה אנחנו, באיזה שעות אנחנו טובים במשהו אחד, או פחות טובים במשהו אחר, אני אתן לכם כמה דוגמאות ממה שרואים כאן על גבי השקף. אז ככה, למשל, השעה הכי טובה ללכת לעשות טיפולי שיניים, זה בסביבות השעה 2 בצהריים. למה? כי סף הכאב שלנו הוא הנמוך ביותר בשעות האלה. אז אנחנו אולי נסבול פחות. ולכן זו השעה המומלצת. הזכרתי קודם את העניין של טמפרטורת הגוף וביצועי ספורט. רוב השיאים נקבעים בשעות אחר הצהריים, ערב מוקדמות, לכן רוב תחרויות הספורט גם תהיינה ממוקדות לשעות האלה. כמובן, זה יכול להשתנות בהתאם לצרכים של טלוויזיה וכדומה, ואז הספורטאים צריכים להתאים את עצמם ולהסתגל בהתאם, שזו אומנות בפני עצמה. למשל, בואו נראה מה קורה מבחינת לחץ דם. הוא מגיע לשיאו לפני היקיצה בבוקר, לחץ דם של בוקר. מבחינת טסטוסטרון, אצל גברים, הטסטוסטרון מגיע לשיאו בסביבות השעה 9 בבוקר, השעה המומלצת ביותר אה, לקיום פעילות מינית. דרך אגב, האישה, אה, מבחין... אצלה זה קורה בסביבות, לא הטסטוסטרון, אלא העניין ההורמונלי אצלה, קורה בסביבות אה, קרוב לחצות. יש פערים, גיא זוהר. אה... תפקודים צירקדיאניים, הזכרתי שיש את השעון המרכזי שהוא נמצא במוח, זה קבוצה של תאים, נמצא באיזה אזור מסוים במוח, והשעון הזה מושפע מאור וחושך. הזכרתי קודם שאנחנו יצורים של אור וחושך, ואור, מה שהוא עושה, הוא מדכא את הפרשה של הורמון שנקרא מלטונין. זה הורמון שמשרה שינה. לכן באור, אנחנו, קשה לנו להיכנס למצב של שינה. ברגע שיורד הלילה, יש חושך. המוח מתחיל לייצר בבלוטת יותר את המוח, סליחה, בבלוטת האינסטרובל, חומר שנקרא מלטונין, אותו הורמון, והוא משרה את השינה. מעבר לשעון המרכזי, שגם שולט ומווסת את השעונים האחרים, יש לנו, בחד, יש לנו שעונים אחרים, לא רק שעון אחד, בעצם כמעט בכל התאים בגוף יש לנו שעונים ביולוגיים שהם לא קשורים ישירות לשעון המרכזי, אלא מושפעים לא מאור וחושך, אלא מדברים אחרים. מה משפיע על השעונים הפריפריאליים? למשל מזון, למשל פעילות גופנית, למשל ירידה בריכוז החמצן בדם, כל אלה משפיעים וגורמים לשיבוש הסינכרון. לכן אנחנו צריכים לפעול על פי המקצבים הביולוגיים שלנו בטיימינג הנכון. זה שאתה תאכל בשעות אחרות, זה יכול לשבש את השעון. כל שיבוש כזה של השעון... ויציאה מהמקצב הפנימי שלנו ביחס לשעות שלה, שמראה לנו השעון החיצוני, גורם לשיבוש וגוזל אנרגיה מהגוף ואפילו עלול לגרום למחלות. לכן חשוב מאוד להיות מסונכרנים תמיד, וכשטסים למשל טרנס-אטלנטי, פעם שהיינו טסים לחו"ל, אז כשעוברים לטרנס-אטלנטי, הרבה יותר קשה לנו להסתגל כשטסים מזרחה, יש את העניין של הג'טלג או של היעפת. כי מה שקורה, אתה משאיר את השעון שלך הביולוגי בישראל, ואחרי נגיד עשר שעות, אתה כבר נמצא בשעון אחר לחלוטין, שהוא שש-שבע שעות אזורי זמן רחוקים מהשעון שלך בבית. ואנחנו לא מסתגלים כל כך מהר. פעם שהיינו בתקופה של האדם הקדום, כשהוא יצא מאפריקה, אז לקח לו המון זמן, ופשוט הוא הלך ברגל, יצא מאפריקה, הגיע אחרי זה לאסיה וכדומה, אז לא היה ג'טלג. היום המטוס מטיס אותנו, מעיף אותנו מהסביבה. שלנו פה לשעון אחר לחלוטין בכדור, ולכן יש פער עצום. ואת הפער הזה, זה הג'טלג. ומזרחה הרבה יותר קשה מאשר מערבה, כי יותר קשה לנו בעצם להקדים שינה מאשר לאחר שינה. כשאתה טס לארצות הברית, אין שום בעיה, כי השעון הוא אחורה שם. אבל כשאתה טס ליפן, השעון קדימה, והרבה יותר קשה לנו להקדים את השינה, ללכת לישון יותר מוקדם. כי הסברתי לכם קודם שהשעון הביולוגי שלנו הוא יותר מ-24 שעות. איך אנחנו מודדים שינה? דיברתי על אפליקציות, יש היום כל מיני אפליקציות, אחת מהן זה פיתוח ישראלי, נקרא Sleep rate, מה שאנחנו עושים לספורטאים. יש איזשהו שעון כזה על הצמיד, על היד, הוא מקליט את הלילה, זה עולה לענן, בבוקר מאמן, הרופא, פיזיולוג, תזונאי, מאמן היכולות גופניות, יכולים לראות את הנתונים ופשוט לנתח את איכות השינה, ממש כל יום. ואז מקבלים מין כאלה גרפים, ואפשר לראות שבצד ימין שם יש לנו סימן ירוק, זאת אומרת שהספורטאי שלנו ישן טוב. מה זה טוב? שהיה לו יחס טוב של שינה עמוקה, מספיק שנת חלום, לא היו לו יקיצות במהלך הלילה, היה לו אחלה של שינה, המשך, האיכות, הוא מקבל ציון גם, וזה סבבה. אבל יכול להיות מצב של שינה פחות טובה, כמו שאנחנו רואים פה, ואז מקבלים נדלק הרמזור של האור הכתום. אם זה יקרה יותר מדי פעמים, זה יידלק האור האדום, וספורטאי כזה צריך להתייחס אליו אחרת, צריך לשנות את מערך האימונים, צריך לאפשר לו יותר מנוחה, צריך לתחקר אותו למה הוא לא ישן טוב. אז זה דבר שאנחנו עושים עם הספורטאים של הסגלים האולימפיים, באמצעות היום טכנולוגיה פשוטה, לא צריך כבר את המעבדת שינה של פעם עם כל החוטים וללכת לישון במקום אחר. אנחנו יודעים שחסך שינה קשור בפציעות ספורט. רואים את זה פה ממש בצורה מחקרית בולטת, מי שישן פחות מדי שעות נפצע יותר בשיעורים הרבה יותר משמעותיים, לכן עוד פעם, שינה חשובה מאוד. טיפוסי זמן, יש לנו, צריך להבין שיש כאלה שהם טיפוסי בוקר מובהקים, שהם קופצים ב-5 בבוקר וישר יוצאים לרוץ וסבבה להם, יש את הטיפוסי לילה, שאצלם אין דבר כזה שנקרא בוקר טוב, כי לא קיים כזה דבר בלקסיקון, אין בוקר טוב. זה אנשים שהולכים לישון בשתיים, שלוש לפנות בוקר, כי ככה הם. אבל רוב האנשים הם אנשים כאילו סתם, כאילו רגילים, ממוצעים, רק בקצוות יש לנו את הלילה ובוקר, וצריך לדעת את זה ולהכיר כל אחד ה... ולהתאים את, ה... את הפעילות שלו בהתאם לזה. יש עוד דבר ככה לסיום, אני רוצה לדבר על מה שנקרא יעפת חברתית או social jet lag, זה מה שקורה לנו כשאנחנו מהפס... יוצאים מהאיפוס של השעונים הביולוגיים. למשל, זה קורה בסופי שבוע, כשפעם ש... היינו הולכים לבלות נגיד וזה, ונשארים לש... עד מאוחר, ושותים אלכוהול, הולכים לישון מאוחר, ואז נגיד אם כל יום אתה קם בשעה 6 או 7 בבוקר, פתאום בסוף שבוע, יום שישי או שבת אתה קם ב-10. יש פער, הפער הזה זורק אותנו ופשוט פוגם בסינכרון. ואז אנחנו בתחילת שבוע כאלה מאוחים, ולוקח לנו זמן להסתגל. ההמלצה היא... לספורטאים, לאנשים שעושים פעילות גופנית, תלכו לישון תמיד באותה שעה, תקומו גם באותה שעה. לא משנה מבחינת, כמובן, שיש דברים חריגים, אבל זה כלל, אחד הכללים הכי חשובים. זה מתי הולכים לישון ומתי קמים. רצוי שזה תמיד יהיה סביב אותן שעות. ואנחנו יכולים לסיים בעניין הזה של היגיינת שינה, זאת אומרת, מה גורם לנו להיכנס לשינה טובה יותר. אז יש את הדברים של עשה, יש את הדברים של האל תעשה. ומבחינת העשה, זה למשל לעשות פעילות מאוד קלה לפני, חדר ממוזג ונעים, מצעים נוחים, שתיית המש של השמיכה, שהיא תתאים לטמפרטורה, הבגדים שאנחנו לובשים. מבחינת האל תעשה, אחד הדברים הביג נו נו שאנחנו חוטאים בו כולנו, זה להכניס מכשירים סלולריים למיטה, להכניס, מכ... להכניס מכשירי טלוויזיה, האור הכחול הזה מהטלפון הוא משבש שינה ידוע. להרחיק. ההמלצה, אנחנו לספורטאים אומרים, שעה לפחות לפני השינה, תעיפו את הטלפון, אל תתקרבו אליו. אז מאוד מומלץ. נושא, לא אלכוהול משבש מאוד את השינה. בהתחלה זה מרדים, אבל אחרי זה זה משבש את המחזורי השינה, ואנחנו קמים פתאום, גם מיובשים, גם הוא מאוד משתן. לא לעשות פעילות גופנית עצימה פתאום, ב-9-10 בלילה יהיה לך קשה להירדם. וכמובן, מתח נפשי אף פעם לא תורם לאף אחד, נהפוך הוא. אז בעצם אני חושב שאנחנו מתקרבים פה לסיום, אז אם תרצו לשמוע הרצאות נוספות, אפשר לפנות, יש גם את הדף פייסבוק שלי, מולי אפשטיין פיזיולוגיקה, ואני מאוד מודה לכם על זה, תשנו על זה, תודה רבה אליך יובל. תודה רבה לך מולי, מזל שהתעוררתי בזמן. עכשיו אני בטוח אתעורר אנרגטי למרוץ, ואם זה לא יספיק... שלוק של הפאוור אייד, ואני אש. טוב, חברות וחברים, מקווה שהיה לכם כיף ומועיל. אני רוצה להודות לאמירם טובים ולמולי אפשטיין, וכמובן לפאוור אייד שדאגו לכל הטוב הזה גם בתקופה שכזו. אנו מאחלים לכם ולכל רצות ורצי המרתון ריצה נעימה, טובה ועוצמתית. נתראה בקו הזינוק. לילה טוב.